תנסה לנצל את האינטראקציה בינינו למטרת שאלות. שלך, לא תשובות, אני לא צריך תיאוריות, ויכול להיות שכל מה שאני אומר זה טעויות. תקשיב, הבן אדם היחיד שאכפת לך ממנו זה אתה. אתה לא רוצה לעזור לה, תקשיב שנייה, הברור, הכל ברור, כל כך ברור, שאתה מקדיש משאבים כדי לעזור לה, כדי לתקן אותי, לא להסביר לצעות. אתה מבין כבר? אתה מבין, יפה, אז דיבור עם עצמך, זה במקומות אחרים. לא, אז שנייה. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב שנייה. אתה תבוא לפה, בשביל אינטרס שלך. שנייה, רגע, ברור שזה ברור, אבל אני רוצה לחדד את זה, בסדר? לא לך. לא, היא, תקשיבי. תבוא לפה, בשביל האינטרס שלך. עכשיו, מה אני בא לומר פרקטית? מה זה אומר פרקטית? שאם אתה שומע אותי אומר טעות, אל תתקן אותי, מה אכפת לך? מה זה לך? אתה יודע את האמת, הרווחת. הרי יום אחד אתה... רגע. יש דברים שלא קשורים לאמת, מה קשור לאמת? אתה חושב ש... למה אתה צריך להוסיף את התיאוריה שלך על מה שאמרתי? למה אתה היית צריך להגיד את המשפטים האלה, לתת לנו הסברים על פחדים? מאיזה סיבה? מה מניע אותך? אינטראקציה. אינטראקציה. לא, אני יכול לדבר. לא, עזוב, אז לדבר יש... אבל בא להגיד, אמן, כן, רבים, כאילו זה מה? לא, אל תגיד כלום, תצחק עליי. כשאתה שומע אותי אומר טעויות, תגיד איזה טיפס, הוא חושב שהוא חכם ומדבר. מה הקשר? לא, לא, אני לא באתי לפה לאינטראקציה. תקשיב, שנייה, שנייה, שנייה. בהפסקה אנחנו באינטראקציה. כרגע בדינמיקה פה, תנצל אותה אם יש לך שאלה. אם אין לך שאלה, אל תדבר. זה שאלתי אותך, מה זה עובד אצלי? אבל למה זה מנהל לך עובד אצלך? אבל למה אתה כאילו במקום להגיד, שמע, אולי לא חשבת על זה בצורה הזאת, אז אתה עושה לי סינקרונסים. אני, אין לי מטרה להוכיח לך שאתה טועה. לא קשור, אל תוכיח לי שאני טועה. אני יש לי מטרה חלקית לתת תשובות לשאלות. אתה תשאל שאלה, אתה תקבל תשובה אולי. לא צריך לשמוע את התיאוריה, אצלי זה ככה, ואני חושב שככה, ויש פחדים כאלה. סתם התפזרנו. לא, לא התפזרנו, אני מדבר ברצינות. לא יודע, אני באתי גם שאלתי משהו מאוד פשוט, אתה עשית את זה סינקרונסים, אבל זה משהו. כשאתה שואל, אני מתייחס. כשאתה מתחיל לתת לי הרצאה... אבל זה לא הרצאה, אני מחלה איך אני מרגיש. אני אומר, אתה רואה את השאלה, אם אני מפחד מדברים קטנים, יש פה עכשיו נחש, אני מפחד ממנו, אני אזהר, אבל אני לא אשתתק. אתה אומר את זה... אבל אם יהיה פה אריה, אני אשתתק. רגע, הדבר הזה זה שאלה. אני שואל אותך, זה, מה שאמרת עכשיו, אתה חושב שזה נכון? כן, אני גם חושב שזה נכון, בסדר? אבל זה שאלה? הדבר הזה שעכשיו אתה מסביר אותו, זה שאלה או תשובה או הסבר? מה זה הדבר הזה? לאיזה רובריקה זה נכנס? זה לא שאלה! זה הסבר, זה הרחבה, זה פירוש? יש פחד, ואת הפחד אפשר לקחת אותו כאילו על ווליום. ווליום נמוך וווליום עוצמתי. מ-0 עד 10. ב-10 אין לי שליטה. אם זה מ-1, 2, 3, 4, 5, אני יכול עדיין להשתלט על הפחד ולנהל, ולהתנהל רגיל. ככל שהווליום עולה... אתה רואה לעצור שנייה. אתה רוצה שתשאל אותך שאלה? אז אני אשאל אותך שאלה. לא, אני לא רוצה שתשאל אותי שאלה. רגע, תקשיב שנייה, תקשיב. תעצור. לא, תעצור. תעצור. מסביר עוד פעם. אני מנסה להסביר לך משהו אחר. אחרים פסיכיים, לא אכפת לי מהם שהם פסיכיים. ממך אכפת לי, אני מסביר לך ברצינות, תקשיב. כמו זו הייתה אחת שניסיתי להעיר לה הערה, היא לא הבינה, ואז עוד חשבה שאני לא בסדר, שאני לא מתייחס אליה מכבוד. היא לא הבינה שאני בכלל מנסה בשבילה שאני עושה לה טובה בכלל שאני מעיר לה. עכשיו אני מסביר לך משהו. במיקוד שלך, כשאתה שומע מה אני מדבר, מנסה לבדוק נכון, לא נכון, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון, מה אני לוקח לעצמי מזה. ואם יש לך שאלה, תשאל. אבל אם אתה שומע שאמרתי למישהו טעות בעיניך, נגיד, אז אתה לא צריך לתקן אותי. לא יודע לך. אם אתה רוצה לשאול שאלה, להגיד לי, האם זה נכון? בוא נדון. אבל לתקן אותי ולתת לי, נגיד שמישהו שואל אותי שאלה, ויש לך את התשובה, אל תיתן לו, זה לא מעניין אותי. אתה רוצה בהפסקה, תפגוש אותו, תיתן לו את התשובה. אפילו שאתה רואה, הנה, הנה, זאת התשובה, מה מבלבל את המוח? מה, הוא לא מבין? כאילו מה, הוא לא מבין? לא, אני לא מבין, לא מעניין אותי מה התשובה, לא מתי כלום, אני רוצה להגיד ככה. עכשיו לא, אני מדבר עליך, אני אומר כאילו תנצל את הדבר הזה לצורך שאני אוכל לתת לך משהו. אני לא צריך לא מעניין אותי עכשיו לשמוע את התיאוריות, התיאוריה כזאת, התיאוריה כזאת, גם אם זה עובדות, לא מעניין אותי לשמוע את העובדות, עובדות לא מעניינות אותי, אל תבלבל אותי בעובדות, לא רוצה לשמוע עובדות. אני מסביר משהו, והעובדות לא, שלא, אל תשיח את דעתי בעובדות, אל תתקן אותי שיש פה שולחן, אני רוצה להגיד שיש פה פיל ולהצמד לזה. מתי כן? אם יש לך איזו שאלה, למה אמרת שזה רצון? אולי זה לא רצון, זה דברים כאלה כן, אבל תיאוריות לא מעניין. עכשיו איתך, אתה רצית לשאול קודם שאלה לגבי האם פחד תלוי ברצון, כן או לא, נכון? אתה מקודם אמרת, אני מניח ששמעתי אותך אמר,
שרצון, כל רצון בסופו של דבר שווה לפחד. נכון, בעוצמה מסוימת. אה, יפה, נגמר ש... רגע, תלוי, רגע, אני אחדד יותר. תלוי בעוצמת הרצון. כפי עוצמת הרצון פלוס הפחד, פחד שווה, עוצמת רצון פלוס כמה אתה חושב שיכול להיות שהוא לא יקרה. כלומר, אם אתה ממש רוצה משהו, אבל אתה גם חושב שממש תקבל אותו, אתה לא מפחד. אבל אם אתה ממש רוצה משהו, וממש חושב שהוא אולי לא תקבל אותו, אז אתה ממש מפחד. זה תלוי גם בכמה אתה רוצה את זה, וכמה אתה חושב שיכול להיות שזה לא יקרה. זה לא רק כמה אתה רוצה את זה, זה גם כמה אתה חושב שהוא אולי לא תקבל את זה. עכשיו, אני מאוד רוצה לזכות בלוטו, ואני ממש לא מפחד אם אני לא אסכם בלוטו. אתה מאוד רוצה לזכות בלוטו. מאוד, אני חולה, אני מפנטז הרבה. אבל אני ממש לא מפחד בו. אתה מפחד אותו בלוטו שהוא כל יום מלא לוטו. לא, אבל יש לי פה שאלה. מה אתה רוצה? יש לי שאלה. להיפצע, אתה מפחד? אתה לא רוצה, נכון? לוטו, מה אתה רוצה יותר? לזכות בלוטו או להיפצע? אתה יכול להגיד, אני רוצה לזכות בלוטו, אבל בפועל ביום יום, אתה מעדיף יותר לא להיפצע מאשר לזכות בלוטו, נכון? לא. יפה, ולכן אתה מפחד יותר להיפצע, מאשר שלא תזכה בלוטו. שאלת מה אני רוצה יותר, נכון? בסדר. אתה לא באמת רוצה, זה שאני יודעים. מה עשית לאחרונה כדי לזכות בלוטו? שלחתי לוטו. ולמה שלא תלמדת את הנוסחאות, הסטטיסטיקות, את הכל? כי אתה לא מספיק, רוצה לזכות בלוטו. אז אם אני אז מבידה. אם אתה תלמד, אז אולי אני אחשוב שאתה רוצה יותר. תתפלא, היה אחד, היה אחד, שכל השבוע ישב לפצח את המשחה של הלוטו. לא כל השבוע, כל השנה. והוא היה בטוח שהוא עכשיו זוכה. זה זה שהבאתי שחר? במילת הנוסחה. גם סטטיסטי, כאילו... רגע, במילת הנוסחה, במילת הנוסחה של הלוטו. עכשיו, הוא ממש מפחד לא לזכות. למה, הוא אומר, מה, אז מה השנה שלמה הקדש לי סתם? טוב, בכל מקרה, בסופו של דבר, פחד נובע מכמה אני רוצה, וכמה אני מבינה שאולי לא יקבל את זה. זה המנגנון. מה אתה רוצה להגיד? עכשיו. רציתי להגיד בקיר. עכשיו, זה החוקיות. אין אפשרות לברוח. את רוצה. פלוס חושבת שלא תקבלי, שם מפחדת. זהו, ככה זה עובד. אין פטנט אחר. זהו. ואם יש, תמכרי את זה למישהו אחר. אני לא אכפת לי. אני מבחינתי, עכשיו החוקיות שלי מספיק טובה. כן. לגבי הקטע הזה של מה ש... בלי שם. כן. ברגע שאתה מגיע לפחד, אתה אומר, אין לי שליטה על הפחד, ברגע שאין לך, אתה באמת, באמת כל כולך ואין לך שליטה, אז אין לך בעיה, אין לי שליטה על הפחד. לא נכון, אז יש לך בעיה אינסופית. למה? אין לי שליטה, פירושה נדעת חובד, זה רק אין לי שליטה על זה. כן, אבל אם אתה... זה שאין שאלה, זה לא אומר שאלה, זה שאין תשובה, זה לא אומר שאין שאלה. אין לך רצון לשנות, נגמר רצון. אין לך רצון לשנות. עוד פעם, למה עכשיו אתה אומר את זה? הנה דוגמה, למה אתה אומר את זה? מה אכפת לך? עדיף לנוח לשתוק, מאשר לתת לנו אותו הרבה. סבלס. מישהו פה בחור נחמד, אבי סבלס, במקרה זה אתה, אתה מזמד. הנה, מפחד. הוא מבין, הוא מפחד. הוא חסר. אני מסביר את זה. אתה מפסיק לפחד רק ביום שאתה לא יכול לדמיין את ההיפוך של מה שאתה רוצה. תשיב, אתה רוצה, אתה מפחד. אבל אם אתה רוצה, אתה מפחד לי באופן מוחלט. ומה, אתה יודע, זהו. לא נכון, אז אתה מפחד עד הסוף. תסביר. עכשיו, שוב, איך זה יכול להיות? זה כאילו כל כך בטוח שמה שאתה אומר זה נכון, שהוא כבר שואל איך זה יכול להיות. מה זה איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? זה כאילו, מה שאתה אומר? אתה יודע, זה כל כך הגיוני מה שהוא מסביר. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? למה מה שהוא אומר, אתה מבין את זה עד הסוף? אז למה אתה שואל איך זה יכול להיות? תגיד, תסביר למה זה נכון. יפה, איך זה יכול להיות? כאילו, איך זה יכול להיות? לא, כי אני מראה לך את המקרים שאתה עושה את הדאווין ואתה דופק את עצמך. אני חושב שאתה צריך לעשות שינוי. איך שואלים שאלות? לא, זה בסדר, זה השיעורים. נניח. טוב, בוא נסביר עוד פעם. אני רוצה משהו, פירושו אני מפחד שלא יהיה לי אותו. אם אני חושב שאני רוצה אותו ואני חושב שזה לא בשליטתי, אז אני עוד יותר מפחד. אתה מפחיד לפחד בזמן רק אם אתה לא תצליח לדמיין את עצמך. אבל שאני אומר אבל, אתה הסוף יש לי דתי לגמרי, אבל לא... אתה לא הבנת עדיין, תן דוגמה. דוגמה. אני רוצה לא למות ברעב. אני רוצה למות ברעב. אני אחרי, עזוב, זה לא. אחרי, בא, אחרי, זה לא מוכר, אני אומר, אוקיי, גמרנו, זהו, זה הסוף, כל זה. ברגע הבא כבר לא יהיה יותר טוב, נגמר. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ברגע הבא. ברעב עומד מולך. כן. אוקיי. עכשיו, מה... אתה הגעת לנקודה מסוימת כזאת, ברגע מסוימת, שאתה אומר, זהו, אין. איך הוא אמר?
לא בשליטתי. זה לא נכון. לא בשליטתי. למה זה לא נכון? רגע, למה זה לא נכון? יש לך דוגמה. נגיד שבן אדם בא אם הוא לא תאריה. הוא מפחד למות. בסדר? עכשיו בוא נגיד שהוא כבר בטוח שאריה הרג אותו. לפני שהוא הרג אותו, אומר, זה אריה הרג אותי בטוח. אתה צודק שברגע שהוא יהיה בטוח שאריה כבר הרג אותו, הוא לא יפחד מזה שאריה הרג אותו, כי אריה כבר הרג אותי, אני לא יכול לדמיין שהוא לא הרג אותי. אבל מה זה עשה? זה בסך הכל גלגל את הפחד למקום אחר, כי עכשיו אני מפחד מה יקרה לי אחרי שאני אמות. בסדר, זה רק גלגל את הפחד, הוא רק העביר מפחד. זה דבר הזה ספציפית, זה גאה אותו. זה גואל אותך, אתה מפסיק לפחד ממשהו, כשאתה לא רוצה, כשאתה לא רוצה, נגיד... לשנות אותו. לא, לא, דוגמה, דוגמה. אתה מפחד שהרי יטרוף אותך, כי אתה חושב שיכול להיות שהוא לא יטרוף אותך. אם אתה בטוח שהוא יטרוף אותך, עכשיו, מספיק שאתה מאמין באלוהים, מספיק שאתה אומר, אולי הוא לא יטרוף אותי. אבל אני מדבר מעבר לזה. אם הבנת ש... אבל לא בשליטתי, אני לא מסכים איתך, כי ההגדרה לא בשליטתי. מה לעשות? תקשיב שנייה, תקשיב. גם אם זה לא בשליטתך, זה עדיין לא אומר שלא יכול להיות שזה יקרה. זה עדיין לא אומר, זה שזה לא בשליטתך אם תמות או לא, זה עדיין לא אומר שאתה חייב להיות שתמות. אתה תפסיק לפחד רק ביום שלא תוכל לדמיין עצמך חי. זה לא פשוט, לא, אבל אתה אמרת, אם אתה מבין שזה לא בשליטתך, אתה מפסיק לפחד. לא, לא בשליטתי, אבל... אין קשר בשליטתי זה. אין לו אפילו את ה... אין לו אפילו את ה... אין קשר. אתה יודע שאתה את השליטה אפילו, את ה... לא, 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 זה לא משנה בשליטת מי זה, אני מסביר לך עוד פעם, דוגמה. אני מבין, דוגמה, בן אדם מבין שזה לא בשליטתו אם הוא אוהב בריא או חולה. אוקיי. אני מבין, זה לא בשליטתי. לא בשליטתי. לא בשליטתי באיזה אומני. לא נכון. רוב האנשים בעולם מבינים שזה לא בשליטתם באיזה אומני. לא בשליטתם מהוואן. לא, רגע, בשליטה יש לך. אני לא מדבר על זה. תעצור, תעצור, רגע, תעצור. לא בשליטתי לא מוחלט. רוב האנשים חווים או אומרים שהם חווים שזה לא בשליטתם באיזה אומני הם אמרו אותו. אבל זה לא מונע מהם לדמיין שהם יחיו עד 100 שנה. רגע, תן לי לסיים משפט. זה לא מונע מהם לדמיין שהם יחיו עד 100 שנה, ואז הם מפחדים שהם ימותו 30 שנה קודם. זה לא משנה אם משנה מי, זה משנה האם אתה מסוגל לדמיין את זה לא קורה. הדבר שאתה מפחד שיקרה, אתה יכול לדמיין שהוא לא קורה. אם כן, אתה מפחד. אני מבין מה שאתה. זה בשליטתו, ואתה עדיין מפחד ממנו. אבל אני עדיין חושב שמה שאתה מגמות שאתה נותן, זה לא מה שאני מתכוון. אני מבין למה אתה מתכוון, אתה צריך לדעת לדבר. אני אסביר לך דוגמה. הוא מתכוון להגיד, אם בן אדם אומר, שום דבר בעולם לא בשליטתי, עד כדי כך שהרצון שלי לא בשליטתי, אז הרצון שלי הוא לא שלי, והקיום שלי הוא לא שלי, אז למה שאני אפחד? הרצון לא שלי, הקיום לא שלי. זה משהו אחר, אבל זה לא בשליטתי. דוגמה. לא, אבל אם... מישהו קושר אותך. אין לך התנגדות רצון, אם אתה באמת מתכוון לזה ש... אתה הולך ברחוב, אתה הולך ברחוב, תופס אותך חייזרים, קושרים אותך. ובאים רובוט, רובוט, שיש לו מנגנון אקראי, נותן לך מכות. זה בשליטתך? לא, ואתה עדיין מפחד ממנו. אתה תפחד כל זמן שתוכל לדמיין את ההיפוך. אתה יכול לדמיין שהוא לא מרביץ לך,